כן, אנחנו עכשיו עם דודי פטימר, יוזם פרויקט גם אני עוד שער, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון. ספר לנו על הפרויקט. טוב, זה פרויקט שנוצר מתוך מטרה לתת את ה... להשמיע את קולם של האמנים הוותיקים, את האמנים שכבר עשו את שלהם במרכאות, וכיום כבר לא מושמעים ברדיו, לא מושמעים בתקשורת, וזאת המטרה, לחלוק להם את הכבוד, ולתת להם להביע את מחאתם על... הזלזול שהם חווים. מאיפה זה צץ? דיברת איתם? הם הביאו באוזניך תסכול, או שפשוט מאזנה לרדיו? תשמע, אני עוסק ב... התפקיד שלי זה חוקר מוזיקה. אני עוסק בלתעד את הסיפור שלהם ולתת להם במה וזרקור. וזה נוצר מתוך הפגישות שלי איתם, מתוך הרעיונות שבהם הם מתיחים בפניי את כל התסכול וכל המרמור הזה שאופף אותם כל יום. כן, אתה כותב בפייסבוק, ככה זה מתחיל, הם לא מבקשים כסף או תרומה, הם לא מבקשים שידברו עליהם כל היום וכל הלילה, הם לא מבקשים אפילו להופיע במדורי רכילות, הם רק מבקשים את הכבוד המינימלי והזכות להמשיך ולהופיע ולקבל את התחושה שלמישהו אכפת מהם. מה, כמה תסכול אתה שומע שם? אני שומע המון, המון תסכול, זה יותר על זה שכאילו כבר לא מזמינים אותם לשום... תוכניות, על זה שהם רוצים, מוצאים שירים חדשים ואף אחד לא מתייחס, כי הם כבר, כי במרכאות סקנים וכבר לא רלוונטיים, והם רק רוצים, אתה יודע, את ההרגשה המינימלית שעדיין מישהו עוד מעריך אותה, מישהו זוכר אותה. זה נורא, נורא נוגע ללב ומאוד נכון, אני גם מאוד אוהב את המוזיקה הזאת, אבל אתה יודע, דרך העולם, כלומר, תמיד הצעירים באים... ברור, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל עדיין יש, צריך לתת... כבוד מינימלי, לתת איזה עסקור קטן לאמנים כאלה. תקשיב, אני לפני כמה זמן פגשתי את שייקה פייקוב, אחד מגדולי המלחינים, ומישהו אמר לי בכלל שהוא חשב שהוא מת. כאילו, אתה יודע, הם לא מתים, אתם צריכים... מה זה אתם? אנחנו צריכים להזכיר אותם לפחות כמה פעמים, אתה יודע, בצורה מינימלית, לתת להם את ה... מינימום של הכבוד, להזכיר את זה שהם עשו פה משהו. זהו, שאתה אומר להם, על מי אתה מדבר? אני מדבר על האמנים הוותיקים, אני מדבר על לא אמנים ספציפיים. בסרטון הבאתי למשל את עוזי פוקס, אחד מגדולי זמרי נשמה, את חיים אלגנתי, להקת העריות, הייתה להקות הרוק המשפיעות פה, רמי דנוך, צלילי אהוד, פורץ דרך במוזיקה המזרחית, כל מיני, מכל הסגנונות, מכל הז'אנרים, אמנים שכבר הם בני 60 פלוס, בוא נגיד. ליתר הדיוק. הנה עוזי פוקס שדיברת עליו מצטרף אלינו, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. אהלן עוזי. אהלן, אהלן. מניח שאתה חותם על כל מילה של דודי. תחושה של מה? של תסכול? של שכחו אותנו? לא שכחו אותנו, אבל אתה יודע, יש דור חדש, צעיר יותר, זה דבר לגיטימי, זה דבר שהוא קורה בכל מקום בעולם. אבל אני טוען, כמו שדודי אמר, כן, יש איזשהו מקום שיש הרבה מאוד אומנים, שאם היו נותנים להם פינה חמה, בוא נאמר ביום-יום כמעט, אז היו דואגים להם גם שהם יעבדו יותר, ויקבלו תמלוגים יותר, ואת יודע, רק לתת להם פינה, איך שאומרים. אני העליתי את הרעיון שצריכה לקום איזושהי תחנת רדיו, לאומנים הוותיקים, פינה כזאת שהם גם יוכלו להגיש תוכניות משלהם ולארח. קודם כל אנחנו מרימים את הכפפה, אתה יודע מה עכשיו עולה לי רעיון, אחרי ראש השנה במשך חודש נשמיע כל יום שיר של אחד מהאומנים הוותיקים, מה אתה אומר על זה דודי? רעיון מבורך מאוד. אתה תעביר לנו רשימה של 25 שירים, מה אתה אומר? ואנחנו נשמיע כל יום שיר אחר, זה ככה... ונפתח עם עוזי פוקס. כן, זו תרומתנו הצנועה למיזם ולפרויקט חשוב, באמת פרויקט חשוב. עוזי, אז מה עושים בשנים האלה, שפחות משמיעים, שפחות מופיעים, וכל הקריירה הושקעה במוזיקה? תשמע, אני לא יודע איפה לשים את עצמי בדיוק באיזה קטגוריה מבחינת האומנים הוותיקים, למה שהיו לי תקופות ודי מוצלחות ו... אם אני אקח את התקופה שלי עם גבי שושן, זכרונו לברכה, ושרי, שהופענו ועבדנו, ולאחר שבאמת העבודה התחילה מבחינת כמות ההופעות ירדה,
אז יש אומנים שנקלעו באמת לבעיות רציניות, כמו גבי, שלא הייתה התייחסות, גם כן מבחינת השמעת שירים חדשים, גם אני יצאתי עם אלבום חדש, כן. לפני ארבע שנים, ואני לא חושב שהוא קיבל מספיק חשיפה. אותו דבר זה קרה עם גבי, שהוא גם עבד, ניסה להוציא ולהצליח, לא הצליח, וזה שבר אותו. ויש עוד אומנים שיושבים בבית. אני טוען שמבחינת כמות העבודה, היא בחסר. היא בחסר בגלל שאין חשיפה טלוויזיונית ואין חשיפה רדיואית, כמו שאמרתי. אז מזהה את השיר ברקע, אוזי? סליחה? מזהה את השיר ברקע? כן, ברור, בטח, מלחמת כיפור, אין לך מה לדאוג. מה, זה מזכיר ומרגש אותך כל פעם שאתה שומע? תשמע, אני מופיע עם זה, אני משמיע את זה, מבקשים ממני כל הזמן לשיר את הדבר הזה, מרגש, זה מחזיר אותך קצת אחורה לתקופה די, אני אומר, גם קשה וגם גם דבר שהוא נתן לי הרבה מאוד מבחינת הצלחת השיר. כן. זה בדיוק נפל בתקופה מאוד לא נעימה. כן. אבל זה מרגש, כן. אוקיי. מרגש לשמוע כל פעם מחדש. טוב, אז כמו שסיכמנו, דודי, בסדר? נהיה בקשר, כל הכבוד על היוזמה. תודה, שרון. עוזי, תודה גם לך. תודה לך גם, שרון. וחג שמח ושנה טובה. שנה נהדרת לכולם. שנה מצוינת. הנה, בוא נשמע קצת מהשיר.